שלום חברים וברוכים הבאים לסרטון חדש לערוץ REL. והיום אני מארח את חבר שלי שי. שי, תגיד שלום. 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 אוקיי, אז היום הנושא שלנו הוא איך לא משתעממים בתקופה הזאת. בואו נציע לכם רעיונות. בואו נתחיל משי, נעבור אליי, נעבור לשי ובואו נראה מה יהיה. דבר ראשון, אפשר בשביל לא להשתמם לקפוץ בטרמפולינה. את הדבר השני, אני ממש חושב שכיף לעשות מלחמת כריות, במיוחד בתקופה הזאת אפשר ממש לא להשתעמם בזה. ואפשר גם לעשות משחקי קופסה עם המשפחה. אפשר גם לעשות יצירות עם אח שלך הקטן, אח גדול. אם אין לך אחים אתה יכול לעשות עם אמא או אבא ועם עצמך. אפשר גם לעשות ספורט בחצר. אפשר גם לשחק פלייסטיישן מול המסכים. אפשר גם לראות תמונות, זיכרונות, דברים יפים שקרו לך, והכי כיף פשוט ליהנות. אנחנו היינו אריאל ושי, להתראות, ביי ביי.